אז מה את אומרת? מה השאלה? מה זה אומר שאמרת מקודם? כי אני הייתי אלוהים פעם, לפני שנולדתי. שאני הייתי אלוהים? אתה, לא, אמרת את זה לה, זאת אומרת שכל אחד מאיתנו... לא אמרת שכל אני... אחד, דיברתי עליה. אז רק היא הייתה אלוהים? רק היא. רק היא, אז אוקיי, אז עזוב את זה, השאלה השנייה. ואם זה כל אחד. למה אתה מסבך לתך? לא, כי אני רוצה שהיא תדייק. תשאלי, אמרת לה, האם זה נכון לגבי כל אחד? תגידי, אמרת שזה נכון לגבי כל אחד. אוקיי, זה נכון לגבי כל אחד? כן. אוקיי, ומה אני, לא יודעת, כאילו איך אתה יודע את זה? טוב, אני אסביר לך. אסביר לך למה התכוון המשורר כשאמרתי לה, לפני שהיית, היית אלוהים. אני אסביר לך את זה בשפה שלך שתביני. השאלה היא, בדרך כלל בזה שאמרתי לה, זה גם אמר שזה נכון, כן? אבל אני אסביר, או אני יכול להיות שהיא חושבת שהיא הייתה פעם אלוהים, ובכלל הייתה אלוהים. בכל מקרה זה ככה, מה מייצג אלוהים? אלוהים מייצג הרבה דברים. אחד הדברים שאלוהים מייצג זה מקום של בחירה חופשית מוחלטת, זה מקום של היעדר הגבלות, זה מקום של חופש, זה מקום של יכולת אינסופית, דברים כאלה וכו' וכו'. הרעיון הוא שכל בן אדם בתוכו, אם הוא ייקח את המערכת הרגשית שלו ואת הרצון וזה וזה, וינתח את זה, הוא ימצא בתוכו את המקום של החופש המוחלט, של מה שזה לא יהיה. אז זה נקרא שפעם היית אלוהים. פעם היית אלוהים במובן של לפני שחשבת שאתה חייב שלא יחרו לפגישה, היית אלוהים. אמרת, לא משנה לי אם יחרו לפגישה או לא, מבחינתי זה מושלם. אתה יודעת, כאילו, בדימוי, במטאפורה, אני יודעת, פעם היית אלוהים. אבל בעומק של זה, או באחד ההיבטים של זה, זה כשאני אומר למישהו פעם היית אלוהים, אני מתכוון להגיד לו פעם במובן של לפני שחשבת שזה רע. נגיד שהוא אומר, קרא לי ככה וככה, אני אומר לו, אתה יודע, פעם היית אלוהים, פעם במובן של, אתה יודע, לפני שחשבת שזה רע, אתה לא באמת, זה לא באמת שינה לך, אתה חשבת שזה לא משנה, או חשבת שזה מושלם איך שזה. אתה הבנת את הכוונה? כן, זאת אומרת שפעם קיבלנו את המציאות כמו שהיא, לא משנה מה קורה. כן, אבל הפעם הזה פירושו כרגע בתוכך. פעם במובן של, לפני שחשבת שאתה חייב להצליח בחיים, היית אלוהים, אתה ידעת שאתה לא אמור להצליח בחיים, או שזה מושלם גם כשאתה לא מצליח בחיים. זה הכוונה פעם. פעם במובן של לפני שחשבת, לפני שרצית. נגיד, לגבי בחירה, אתה נגיד אומר, אני רוצה את זה ולא את זה, יודע, פעם היית אלוהים. זאת אומרת, במובן שאני מסתכל בתוכך הפנימה, אתה תראה שאתה יכול לבחור גם באופציה השנייה. זה כאילו, הפעם הוא מייצג את המקום העמוק בתוכו של האדם. עכשיו, כל בן אדם, שיקח את הרצונות שלו וישאל למה אני רוצה דווקא את זה ולא את זה, הוא יגיע למקום בתוכו שהוא לא ידע שהוא רוצה דווקא את זה ולא את זה. שזה בעצם סוג של להיות אלוהים, כי אתה לא חייב דווקא את זה או את זה. נראה תשובה לשאלה? כן. אתה יודע מה אתה מעניין איתה? כן. מה אתה אומר? אני אומר שזה אלוהים חלקי, האלוהים הזה. באופן יחסי. אבל צריך לתת את התשובה. גם כשאני אמרתי לפעם היית אלוהים, זה לא כדי אלוהים חלקי, כי האלוהים המוחלט הוא גם המקום שמקבל את זה שלא עושים כרצונו. מה שאמרת לה, כשאני... גם אלוהים שאני דיברתי איתה הוא לא אלוהים מוחלט, גם להגיד לפעם היית אלוהים זה לא נכון, כי בשורש אין הבדל בין אלוהים לאין אלוהים. כאילו, ולפני שהייתי אלוהים מה הייתי? לפני שהיית אלוהים בכלל זה לא היה הבדל בין את אלוהים או ההפך של אלוהים. יש את האלוהים שעושה את מה שקורה, שעושה את האיחור ועושה את איפה לבלגן. אז אני אומרת שבמובן הזה התכוונת שהיא הייתה אלוהים פעם, שהיא בכלל יצרה את כל המציאות הזאת שעושה את האיחור ועושה... לא, שאמרתי לה פעם להיית אלוהים, זה במובן של יש מקום בתוכך שמפרספקטיבה הזאת הכל כרצונך, ולכן בגלל שאת לא זוכרת את זה, את רוצה שהכל יהיה כרצונך. זה מה שאני התכוונתי להגיד לה כשאמרתי לה פעם אתה היית אלוהים. פעם היית אלוהים כשאמרתי לה, התכוונתי להגיד לה, יש פרספקטיבה במציאות, שבנקודת המבט הזאת הכל כרצונך, ואת מתגעגעת לחוש את התחושה הזו של הכל כרצונך, ולכן שמשהו לא כרצונך, את כועסת. אבל זה רק פרספקטיבה, כי מבית אחר, בכל מקרה זה לא כרצונך, יש מבית אחר שיש הרבה היבטים בדברים האלה. טוב, זה הבנו את זה? אתה זה? אוקיי.